אבל ילד הוא ילד, הוא לא שמע בקול אבא. היה ילד על הקפץ, על האבא לא היה שתי דרירות, והלך להתחפש כמו אריה. התלבש כמו אריה, והלך על האבא. וכשהילד קפץ את הגדר, האבא ניגש לילד ונשח אותו. הילד הרי לא ידע שזה אבא שלו, הוא צעק, אבא, אבא! הוא רצה לעורר את כך מרעב, שיבוא מהבית לרעב. אבל האבא המשיך לנשוך אותו. הילד צעק, אבא, אבא, איפה אתה? הוא לא ידע שזה אבא. האבא אחר כך פשט את הבגדים של האריה וחזר הביתה. הילד נכנס, ניגש לאבא ואמר, אבא, אתה יודע, קפצתי את הגדר. אבא, אתה יודע, אריה נשך אותי. אבא, אני צעקתי, אבא, למה לא ענית? אז האבא אמר לו, זה אני הייתי, אני התחפשתי כמו אריה. מה אני מבקש לך, אל תקפוץ את הגדר. יוסף דוד, דיברתי. משה מרדכי, יפה, עשר שנה. אין לי בילן ומילן, שאני אעבור כאן, יש בי שושנים, פרחים, צדיקים. שאתה מזדק, אמונותיי, טועים לי, בזלם היה לי זכות להיה כל הדברים. למה מתאבל לה? זה הצדיקים שבדון השוחלילה אשמים ושילדים מקטפים, בחורים מקטפים צדיקים כאלה ורקם את כל 45 בונוס העולם, מבריחים צעירים, בחורים פני דבי סדק, איזה אסתר פנים אין זה אסתר פנים, מה אפשר לומר? וכל בית ישראל ימכו את השרפה אשר שרף השם בלדון הקרובים, אנחנו הקרובים צריכים לקבל את השמיים אבל החיסרון הגדול שמשאל החנן הגדול מהשפעת הצדיקים האלה נכון? אבל עכשיו זה נגמר ועכשיו תתחיל לצעוק בחיים לא שבוע אף פעם קול שלך הילדים אמרו השבוע האחרון היה איזה ילד שאיבד במשחקים של ילדים איבד 300 אג'ויים הלכת ואמרת לו מיד בוא נעשה לך מגבית שיהיה לך מיד את מה שחסר לך בחצי שנה האחרונה התעלית יותר ויותר מספר המלמד שלמד איתך שבשבוע האחרון ביקשת ממנו, התחילו לימוד עצמי, ביקשת ממנו, אני עכשיו רוצה שאף אחד לא יעזור לי בזה, אני רוצה להתייגע לבד, הוא ישמע אותך, אתה יכול להתייגע לבד, תעלה למעלה, אז תן לנו להתייגע, עכשיו תשאר במסיפת את הרב שימן, יהיה לך את כל הסוידס, יהיה לך את הכל שם, לא תצטרך כלום יותר. אני מבקש רשות מאמר הדיאטרה, רב שמעון בר יוחאי, השוכן פה, לדבר דיבורים, והעיקר שהדיבורים זה התעוררות, שנזכה להתעורר באמת, לשוב אל השם. כשעלינו להר, להשתתף בשמחת ההילולה של רב שמעון בר יוחאי, פגשתי יהודי, שנתן לי את הדפים של התפילה של מוהרנת חיפשתי להגיד חיפשתי שהילדים יגידו מיחד איתי ביקשו ממני יוסף דוד ומשה מרדכי וחיים ללכת להדלקה של תולדות אהרון הם הלכו ואחר כך הלך אלימלך וישוע שיבדלו לחיים טובים וחיים גם כן שיבדל לחיים טובים באמצע הדלקה התחלתי להגיד לבד את התפילה הייתי למטה ברחבה של תולדות אברהם יצחק התחלתי להגיד עד שהגעתי למילים נהורה דמוצינה אילה אורה למה תשאל איך תוכלו לסבול צרות ישראל כאלה
הגיע יוסף דובי, משה מרדכי. עם חיים שיבדל לחיים טובים ארוכים, ואומרים לי חיים, לא יכול לסבול את הדחיפות. החזרנו אותו, אבל אני מבקש ממך, אבא, יוסף דוד אומר לי, אני רוצה לחזור לשם. אמרתי לו, טוב, בסדר, ואני מטבעי דאגן וחששן. כמו שהסתמו עיניי, לא שמתי לב, ואז משה מאוד חני נשרח אחריו, אומר, אבא, תעשה לי טובה, גם אני הסכמתי. אחרי 10 דקות, הקדוש ברוך הוא בחר בהם. הנשמות האלה לא שייכים לי, זה נשמות ששייכים לרבי שמעון. אבל אני אומר עכשיו, רבי שמעון, יהוא עד המוציא מהעילה. דוד המלך אומר בתהילים, אורה, למה תשען, אדוני הקיצה, אל תזמח לנצח. דוד המלך אומר, בואו שלא אמור, אורה, למה תשען, עד מתי? עד מתי קצה פלעות, בואו שלא אמור, כמה צרות. רב לוי יצחק ועדי צוריה אומר, בואו שלא אמור, תביא את הגאולה עכשיו, עוד מעט לא יהיה למי להביא את זה. ריבונו של עולם, אתה יודע מה אומר עלינו? מה אומר על עם ישראל ברוחניות? אוי אוי אוי! אבל אני אומר, את מה שהבן איש חי אמר בלוויה של הבנים, של רבי שמעון אגסי, על הרי שלום, כשנפטרו שתי בניו צעירים, היה רעש גדול, הוא אמר, קול רעמך בגלגל, כשיש קול רעם, קול רעם זה לסוד הגלגול. אפילו שקשה לנו מאוד מאוד מאוד, אבל אנחנו מאמינים שזה סוד הגלגול, אבל את ההתעוררות אנחנו אסור לנו להפסיד. אוי, ריבונו של עולם, מן הדין ומן היושר שהייתי צריך להשאיר את יוסף דוד, ואל משה מרדכי פה אצלך רבי שמעון ולהגיד לך רבי שמעון כדאי רבי שמעון לסמוך על הרשת הלכה איפה באתי לפה עם ילדים חיים אני רוצה אותם חיים איפה בבתי יש בתוכך לפעול את הישועה הזאת נעשה אדם למה בעבורך היו דברים בעולם, בזמן המרשל גם כן הכינו מפטרים ואז בזמן הלוויה הוא אמר מן דין דין תורתנו הקדושה הוא צריך לחיות וקם וחי אין עונשים לפני גיל 20 מן דין תורתנו הקדושה אתם צריכים לחיות אבל אני לא יודע, חשבונות שמיים אני לא יודע אני צריך להיות עכשיו בפיתון יוסף דוד, לא הכרתי אותך, אני מבקש אותך מהחילה, כל הזמן צמצמתי אותך, רצית להישאר לילות שלמים, לא רצית להפסיק ללמוד, הייתי אומר לך לא, תלך לישון, בשום אופן זה לא הדרך של רבנו, אתה צריך לשמור על השינה, רבנו אומר שלא להפקיר את השינה והייתי לפעמים מצייר אותך, ולא ידעתי שאתה הרגשת שאתה לזמן קצר פה בשביל זה רצית להספיק. אני מבקש לך מחילה. לא לפני חודש, קצת יותר,
אמא שתיבדל לחיים, ועוד כמה אנשים אמרו לי, מה קרה למשה מרדכי? הוא נראה מופנם, אבל כנראה שאתה התכוננת ולא סיפרת לנו. היום אמרתי בהתמודדות בטענה להשם התפרה ריבונו של עולם, וכי כך עושים לבני לוויה, לא ביקשת ממני רשות ללדת. הייתם צריכים להגיד לי אבא, אנחנו צריכים ללדת. אוי אוי אוי, ריבונו של עולם, חלילה אין לי טענות, אבל זה קשה, קשה לכל הפרות שהשבר הזה, שזה יראה לחיים, שנזכה להתעורר מזה ולהתחיל מחדש בקיום העצות של רבינו בלימוד הזוהר הקדוש, בגרסת הזוהר הקדוש. כמה שאהבתם ללמוד, איזה מתיקות יוסף דוד היה קורא את הזוהר, את התהילים, שאי אפשר לתאר בכזה תמימות ופשיטות. מה שאני מבקש אתכם, בניי היקרים, זכיתי להיות אכסניה שלכם בשנים האלה, אל תשכחו מאיתנו. אתם עולים לחלה דרשב"י, ודאי שמה אתם שוכחים לגמרי מהעולם הזה, אבל מצד הכרת הטוב, אל תשכחו מאיתנו, תהיו שליחים שלנו לעורר רחמים על אמא שתחיה, על הסבות והסבתות היקרים, על האחים והאחיות שלכם. תמשיכו לעבד וימלכו אחמסם גיברים לעמוד בפרץ לוחים את הגזרות היו לנו לחומה ולמסם ביום זב זו אחים אף בלחשם ומה עצור בשבת Hey!
יתברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמת דקודשה בריחו היום בצל שנה התורד ומהר אדוני מחסים דודי אל הדרו כי יצא לך מפח יגוש מדי דרבנו אותו יסר תחת כנפל כוסי תנא זכר המתעור אותי מפח הלילה מחצי אהוב יומה מדי ובפר ידו מכתב את שוט הוריי יפול מצדך אלף ומניך אליך לא יגש רק בעיניך דוד ושלמה זו שהייתי כי אתה אדוני מחסים